חשבתי שיכול להיות ככה בחיים שרוצים ללמוד לאהוב, ויש חיבור בין אנשים, על זה שפתאום מרגיש שוב קרוב. המקום הזה בי ניצוץ אלוהי על מה שלא יתבטל לעולמים, שנפתחים משמיים כחולים נצחיים, דמעות של שמחה על אמת שסוף סוף מתגלה. אולי זאת פשוט הנשמה שתמיד אליי לחשה. לא, זה לא עצב, אלו דמעות של שמחה. איך לא חשבתי שיכול להיות ככה בחיים שרוצים ללמוד לאהוב, ויש חיבור בין אנשים, על זה שפתאום מרגיש שוב קרוב. המקום הזה בי ניצוץ אלוהי על מה שלא יתבטל לעולמים, שנפתחים בי שמיים כחולים נצחיים, דמעות של שמחה על אמת שסוף סוף מתגלה. אולי זאת פשוט הנשמה